הוא לא הכי מהיר, וגם לא הכי חזק, אבל הוא רואה את המשחק שנייה אחת לפני כולם. זהו סיפורו של השחקן בין הטובים בגרמניה, פלוריאן וירץ. פלוריאן נולד בשנת 2003 בגרמניה. אבא שלו היה המנהל של אקדמיית הנוער. הוא התחיל לשחק בקלן, אבל לאט לאט הבינו שמדובר פה במשהו גדול. בגיל 16 כבר עבר לבייר לברקוזן, ובגיל 17 הוא כבר הפך לכובש הצעיר ביותר בתולדות הקבוצה, משהו היסטורי לאותה תקופה. כאשר להסביר את וירץ במספרים, הוא שובר את המספרים. זה דריבל קטן בתוך שטח צפוף, זה כדור עומק שנשלח ברגע הכי פחות צפוי. זה לדעת מתי לא לגעת בכדור ולתת לו לזרום. זה הראיית משחק הכי טובה שיש בעולם הגרמני, והיא של פלוריאן וירץ. לאחר זמן מה, האוהדים גם התחילו להתייחס אליו, וגם היריבות התחילו לחשוש. וכמובן המאמנים התחילו לבנות עליו בתור שחקן שיציג את לברקוזן. זאת עונת 23-24, פלוריאן ממש בשיא שלו. לברקוזן מסיימת את העונה באליפות היסטורית, שבה פלוריאן וירץ מעורב בבישולים, בשערים ובעיקר בראיית המשחק המכוננת שלו. הרבה קבוצות בגרמניה ובכלל באירופה מתעניינות בגרמני הצעיר. האם הוא יעבור לליברפול? האם יעבור לריאל מדריד? מה שבטוח, פלוריאן וירץ הוא יהיה שחקן לעתיד, והוא יהיה כבר בין הגדולים של העתיד וגם של ההווה בימינו. עד כאן היה סיפורו של פלוריאן וירץ, האיש שיש לו פשוט קסם ברגליים. האיש שהוא לא רודף אחרי הכותרות רודפות אחריו. עד כאן היה סיפור של פלוריאן וירץ. תכתבו לי בתגובות איזה שחקן לעשות בפרק הבא, ואל תשכחו לעקוב ולשים לייק לסרטון.